שלום לכל הקונים בסין, שלום לכולם. היום אני רוצה לפתוח איתכם ביחד חבילה שקיבלתי מאתר אמזון, מכונת לעיצוב זקן של חברת רמינגטון. עלתה לי 198 שקל כולל משלוח עד הבית, כן, זה הגיע אליי עד הבית. קיבלתי את זה תוך 5 ימי עסקים, כן, שזה נחמד, לא הזמנתי משלוח מהיר, אבל עדיין קיבלתי את זה ממש ממש מהר. זה לא אומר שכל משלוח מאמזון מגיע כל כך מהר, אבל כן, פה התמזל מזלי. במקרה חריג זה מגיע תוך 12, תוך 13-14 ימים, כאילו זה גג. אז קיבלתי פה מכונה, כמו שאמרתי לכם, של רמינגטון. יש לי כרגע שתי מכונות לעיצוב זקן של פיליפס. אחד מכונה שפעם קניתי אותה באיזה 500 שקל בארץ, דגם QT 4090, דגם עם שואב זיפים, זאת אומרת כשאתם מגלחים אז המכונה שואבת את כל הזיפים, אבל אני לא כל כך אוהב את הדגם הזה, לא כל כך אוהב איך שהוא עובד. וגם את האמת, עוד ברעננה בדירה הקודמת שלי, כשרק לקחתי את לונה, אז לונה מצאה את המכונה הזאת ודי הרסה את המכונה, כאילו היא עובדת, אבל הרבה פחות טוב, וגם נראית הרבה פחות טוב. ויש לי גם דגם פשוט של פיליפס, סתם שקניתי, נורא מיירתי וקניתי אותו באיזה 150 שקל בארץ, גם כן דגם על הפנים, שבכלל לא אהבתי. אז דגם של פיליפס 40-90 עוד איכשהו סבבה, אבל פה קניתי מכונה, חבר'ה, שבארץ עולה כמעט 500 שקל. יש פה גם שואב זיפים, וזה אמורה להיות אחלה של מכונה. אני כרגע אפתח אותה, ובחלק השני של הסרטון אני אשתמש איתה, ואני אספר לכם איך היא באמת. זאת לא המכונה הראשונה שלי, לכן אני חושב שאני אוכל לתת לכם פה אחלה פידבק. ככה, יש פה ככה, מבחינת אפשרויות, יש פה כמה ראשים. אתם רואים, יש פה ראש ממש, ממש צר, כמו שאני אוהב. לזה, לעיצוב של הזקן, או השפם, מי שצריך. לי יש סוג של כזה זקן, כמו שאתם רואים בסרטונים, זקן 3 מילימטר. אוקיי, בואו נפתח ובואו נראה את זה. חבר'ה, באמת, אני מאז מבסוט מאמזון. אם הם שולחים, שולחים טוב. למי שיש שאלות בקשר לאמזון, איך אני יודע מה אני אשלח לארץ, איך אני יודע אם זה טוב או לא טוב, חבר'ס, יש לינק לקבוצת הפייסבוק, קונים באמזון, כבר יש שם 3,500 חברים, תיכנסו ותקבלו את התשובה לכל שאלה שאתם רוצים לשאול בקשר לאמזון. אריזה קצת, כן, אריזה כזאת קצת מוזרה. טוב, זה לא אריזה של מכונת גילוח ב-20 דולר שאפשר להזמין מסין. דרך אגב, אתם יודעים מה? מה אתם אומרים על זה שאני אזמין איזה מכונת גילוח מסין ב-20 דולר מעניין? אם כן, אז תגיבו לי מתחת לסרטון שאני אדע אם מעניין, ואם זה יהיה מעניין אתכם, אני באמת אזמין. כי אותי באופן אישי זה כן מעניין, מעניין איזה מכונת גילוח אפשר לקנות ב-80 שקל, כן, אם אנחנו מדברים בשקלים. נו, ואיפה כל התוספות? איפה כל המתנים? אוקיי, זה הראשים, ראשים, אריזה קצת לא הכי נוחה. אוקיי, מתן עם שקע אנגלי, אבל יש לי כבר מתאמים. אני אשאיר לכם לינק למי שעדיין אין גם כן לינק למתאם. ובואו חבר'ה נסתכל על המכונה, בואו נסתכל עם מה היא מגיעה. קודם כל המכונה עצמה, רק בזהירות שלא טיפולי, לא רוצה להרוס אותה. את המכונה כמובן קניתי בשבילי, באמת לשימוש האישי שלי. גם אם היא לא תהיה ממש טובה, אז בסדר, אין מה לעשות, אני אשתמש בה. אוקיי, קודם כל, איך אני משחק פה? אוקיי, בצורה כזאת אני משחק פה עם המספר. לא, זה סליחה, זה יורד בכלל, וגם כמובן אפשר להשאיר את זה, אבל זה כמכונת תספורת, אני חושב. שואב זיפים פה הוא ממש צמוד ללהבה, תסתכלו. ללהב, סליחה, נכון? ממש צמוד, בפיליפס זה לא היה ככה. וזה לפי התמונה, מה קורה פה? לפי התמונה אני יכול בכלל להוריד את זה ככה, אוקיי, ככה אני מוריד את זה בכלל, וככה אני פשוט מנקה את המכונה, ככה אני מדליק אותה, היא כבר עובדת. מפה אני מרגיש איזשהו רוח כמו בשואב אבק. סבבה, בוא נראה מה זה מגיע וזהו, ואני אלך להשתמש איתה. יש את הראש הזה לעיצוב זקן, ראש צר, סבבה לגמרי, זה מה שרציתי, זה, ידעתי שזה מגיע עם זה. יש פה ראש של גילוח, של מכונת גילוח. אולי לשפם זה טוב, כי כמובן אין להשתמש במכונה הזאת במקום מכונת גילוח, כי זה לא יהיה טוב. אני כבר אומר לכם, גם מניסיון זה גם מה שהיצרן אומר. יש פה עוד כל מיני מספרים שנוכל להשתמש במכונה הזאת כמכונת תספורת. מה רשום פה? 2, 1, אתם רואים? אני לא יודע אם אתם רואים, כי זה ממש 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 בקטנה. והנה 3 מילימטר, דווקא 3 מילימטר רשום בגדול. יש פה עוד מברשת ועוד ראש עם מספר.
יש פה 9 מילימטר, חבר'ה, אני פשוט הסתכלתי על הצד הלא נכון. 3 מילימטר אמרתי לכם, 6 מילימטר, פוקוס, 6 מילימטר ו-12 מילימטר. אלה האפשרויות שיש לי מבחינת הראשים, אבל שוב, יש לי גם את הראש הזה, יש לי מברשת, יש לי מתן, זהו חבר'ס, ויש לי תיק נסיעה שאם אני נוסע לחול אני יכול לקחת את זה איתי, זהו חבר'ס, אני הולך להשתמש בזה, אז כבר ניפגש. אז ככה, בפועל עברו כבר 8 ימים מאז שראיתם את החלק הראשון של הסרטון והספקתי להשתמש במכונה הזאת 3 פעמים, ואני מוכן לספר לכם מה אני חושב על המכונה הזאת, אבל עדיין חשוב להדגיש שזה עדיין רושם הראשוני, כן, השתמשתי במכונה הזאת כמו שאמרתי רק 3 פעמים, לכן עדיין יכול להיות מוקדם מדי להסיק איזה שהם מסקנות. אז בואו נתחיל בינתיים עם הפונקציה הראשית, עם התפקיד הראשי של המכונה הזאת, שזה בעצם לעצב את הזקן. פה באמת אני יכול לתת למכונה הזאת 8 מתוך 10, זה כמעט מושלם, זה ממש טוב. מה שכן, האור שלי בהתחלה פעם ראשונה היה טיפ-טיפה אדום, ככה אתם יודעים באזור של הגילוח, אבל כנראה שזה פשוט התגובה של האור שלי למכונה חדשה. אני כבר לא זוכר מתי פעם האחרונה השתמשתי במכונת זקן חדשה, אז אני לא זוכר איך זה היה פעם הקודמת. לגבי החסרונות, כן, כמו שאתם כרגע רואים על המסך, כרגיל, החיסרון היחיד של המכונות האלה זה הגילוח באזורי הצוואר, באיפה שהצוואר מתקפל. שם כמובן צריך לעבור כמה וכמה פעמים כדי שזה באמת יתפוס. אבל שוב, מכונה הזאת עולה 200 שקל. אני לא חושב שהיה אפשר לצפות מהמכונה הזאת שהיא באמת תגלח חלק גם באזורים קשים כביכול. הראש פה מתכוונן בצורה ממש פשוטה, כמו שאתם רואים יש פה מספרים 2, 4 וזה עד 16, מגיע עד 16, אפשר לשחק עם זה. השואב זפים עובד בצורה נהדרת. כרגע גם כן אתם רואים על המסך את הכיור שלי לאחר שהשתמשתי במכונה הזאת. היה לי זקן די ארוך וכשאני משתמש במכונה רגילה כל הכיור שלי ואפילו טיפה, אתם יודעים, באזור של הברז הכל זפים. כאן באמת יש קצת זפים שאפשר בקלות לשטוף אותם. למה? כי הכל כאן הולך למיכל הזה שבעצם אוסף את כל הזפים. יש לנו פה בפנים, במרכאות אני אומר את זה, שואב אבק, שמכאן כשאנחנו משתמשים במכונה כל הזפים נשפים לכאן למיכל הזה, ואז את המיכל הזה אנחנו מוציאים ככה בצורה פשוטה, שוטפים אותו, מרוקנים אותו, מה שאנחנו צריכים, או שפשוט עושים ככה, אתם יודעים, על השולחן. הנה כבר עשה לי פה קצת לכלוך, זה מים, הכל בסדר, כי בדיוק לפני שהתחלתי לצלם אז שטפתי אותו. מבחינת הסוללה, אני טענתי אותה כשקיבלתי אותה והשתמשתי בה 3 פעמים, עדיין לא הצטרכתי להתאים אותה מחדש. היצרן טוען שהסוללה פה מספיקה ל-60 דקות, אני עדיין לא יודע אם זה נכון או לא, אז פשוט שתדעו את זה. ולגבי הראשים הנוספים, חברים, שזה גם כן חשוב, יש לנו פה עוד שתי ראשים, שזה עוד חיסרון מספר 2 למכונה הזאת. יש לנו פה ראש צר, שזה לעיצוב הזקן, אוקיי? אם אתם רוצים לעשות ככה קו ישר, או כל מיני עיצובים כאלה, או לא עובד הכי טוב. הוא כן מעצב, הוא כן חותך, אבל לפעמים מה שהוא עושה, הוא פשוט תופס שערה, הוא תופס זיפים ומושך אותם במקום לחתוך. מכירים את זה במכונות הזולות, לצערי יש את הבעיה הזאת גם לראש הזה. שוב, זה לא כזה קריטי, זה לא קורה כל שנייה, אבל כן, כאילו כשאני נגיד מאשר קו של הזקן, אז זה כן קורה לי לפחות פעם אחת, מאוד לא נעים, כאילו זה לא כיף שצריך לצעוק, אבל עדיין זה לא נעים. וגם כאן יש לנו פה חור לאוויר, כדי שזה בעצם כל הזיפים שאנחנו נשתמש פשוט ייכנסו פנימה. ראש מספר 3, חברים, ראש לגילוח, אם אתם רוצים לגלח באזור של השפם למשל, אני משתמש אותו בצורה כזאת, אז גם כן אפשר לעשות את זה. כמו שאתם רואים יש פה, קודם כל אפשר לשטוף אותו גם כן בקלות, לנקות אותו, אבל בעיקרון הוא עושה אחלה עבודה, לא תופס זיפים, באמת מתחת לאף באזור של השפם אני בדרך כלל ככה עושה איתו גילוח סופי כדי שבאמת הכל יהיה שם חלק. מצוין, עובד ממש טוב. מקבלים עם זה מברשת, מקבלים עם זה גם את הראשים האלה, שזה אני מניח יותר למכונת ספורט. לא השתמשתי בראשים האלה, כמו שראיתי לכם את המספרים, יש לכם את כל הרשימה של הדברים שאתם מקבלים עם המכונה הזאת מתחת לסרטון, כולל מספרים של הראשים האלה וכל הדברים האלה. אז בואו חבר'ה נתחיל לסכם. אוקיי, המכונה הזאת עלתה לי 200 שקל, המחיר שלה דרך אגב עדיין נשמר ולינק יהיה מתחת לסרטון. בואו נדבר אם זה שווה או לא. אני חושב שזה בהחלט שווה. קודם כל בארץ אין מה לדבר, מכונות כאלה עולות 500 שקל ומעלה.
אוקיי, היה לי דגם של פיליפס, כמו שאמרתי לכם בהתחלה, שתי דגמים של פיליפס, גם כן אחד מהם עם שואב זיפים, אני אוהב את הדגם הזה של רמינגטון יותר. נכון, לפיליפס יש עכשיו כרגע איזשהו דגם יקר, לא זוכר כמה עולה, משהו כמו 400 שקל בארץ, עולה בכלל 800 שקל, שכביכול הוא יותר משוכלל, לא יודע, לא בדקתי אותו, אני אשים לכם אם אתם רוצים לינק מתחת לסרטון שתוכלו לעשות השוואה, אבל הדעה הראשונית שלי, הרושם הראשוני שלי, שזה לגמרי שווה את הכסף. אם זה להשוות את זה עם הדגמים שיש בארץ, אז בכלל פה אין פה בכלל ויכוח. עם הדגמים שנמכרים בחול, גם כן הדגם הזה יותר זול משמעותית מהדגמים המקבילים של פיליפס. אז חבר'ס, זה הכל, זאת אומרת, תסתכלו מה חשוב לכם. אם הראש הזה ממש ממש אבל ממש חשוב לכם, ואתם יודעים שאתם משתמשים בו כל יום, אז לא, אז כנראה שתחשבו על דגם אחר, יותר יקר, כי מן הסתם אם תרדו ברמה ובמחיר, אז תגיעו לדגמים פחות איכותיים. וזהו חברים, אני חושב שזה הכל. אם יש לכם עוד שאלות בקשר לקנייה באמזון, אני מחכה לכם בקבוצה קונים באמזון, שם יש לכם את כבר בפוסט נעוץ את כל השאלות שרק יכולות לצוץ במהלך הקנייה באמזון. וזהו חברים, תודה רבה לכם על הצפייה, לא לשכוח לשים לייק לסרטון, לעשות מנוי כאן ולהיכנס לקבוצת הפייסבוק של קונים בסין, וכמו שאמרתי, קונים באמזון. תודה רבה לכם, ביי ביי.